איריס, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין כדורי פרחים. אז בואו נתחיל. מה שצריך זה ספוג ופרחים. זהו. עכשיו אני רוצה להכין את הכדור, אז אני אקח סכין, ואני מעצבת פשוט כדור מהספוג. אני רוצה להכין כדור לא כל כך גדול. כמו שאתם רואים פה, יש לי כבר כמה דוגמאות. הכנתי עם גרברות, ליזיאנטוס וציפורן. מהמם. אפשר להכין את הסידור הזה עם כל מיני פרחים, לא משנה איזה פרח. וחשוב מאוד פשוט שהספוג יהיה רטוב לגמרי, כי מפה זה שותה את המים. בסדר. עכשיו, לא משנה שזה יהיה ממש עגול, אבל אנחנו נעגל את זה עם הפרח. יש גם כמה אפשרויות. אפשר שבעצם העיגול הזה יהיה מונח על וזה, כמו שאתם רואים פה. זה עושה ממש סנטר מיוחד ומרשים מאוד. אפשר גם לתלות אותם. אפשר גם להניח אחד סתם על השולחן כאן בנרות. יש מלא אפשרויות. יפהפה לאירוע. זהו, אחרי שיצרנו כדור קטן מהספוג, אנחנו יכולים להמשיך. עכשיו אנחנו נשים את הפרחים. אני אחתוך גבעול משהו כמו סנטימן ישיר, ואני מכניסה. ממש קל. הליזיאנטוס הוא פרח מאוד עדין, אז צריך קצת להיזהר איתו, אבל הוא פרח יפהפה, ונורא קל להכניס אותו לספוג. ליזיאנטוס גם בא בכל מיני צבעים, ורוד, לבן, ורוד בהיר. זה גם סידור נורא יפה לעשות לחתונה. אם אתם רוצים לעשות סנטר של עיגולים כאלה, יפה יפה, מקסים. בסדר? יופי, זה ממש דבר קל. אפשר גם להשאיר, לא לעשות כדור שלם, אפשר גם לעשות חצי כדור, שאז פשוט אפשר להניח את זה על השולחן. מצוין. הפרח הזה גם נפתח בעצמו נורא יפה, אז יש לו הרבה נפח. והוא חי משהו כמו 4-5 ימים. בתוך הכדור, הסידור הזה יחיה משהו כמו 3 ימים. אז זה יותר יפה ויותר מיוחד לאירוע מאשר למשהו לבית. או, מהמם. בואו נוסיף את זה לכאן. תראו איזה יופי זה. זה מרכז לשולחן, פשוט מהמם. כזה כיף. זה לאירוע מאוד חגיגי, וזה עושה fresh line ומאוד כזה wow statement. תודה שצפיתם, להתראות.